נתן בלנק, בן 19, תושב חיפה, נשפט ונכלא זו הפעם השלישית על סירובו להתגייס לצבא. במצטבר, נתן כלוא כבר חודשיים בכלא 6. מזג האוויר הקשה בשבת האחרונה לא מנע מתומכיו לצאת לגבעה הסמוכה לכלא ולתמוך בו. הכיבוש הוא טרור, הסרבן הוא גיבור. בעוד שנתן עם עמדותיו המוסריות, העקרוניות, הדמוקרטיות, מבלה כבר אוטוטו 59 ימים והסוף לא ברור. איש אמיץ, איש עם מערכת ערכים סדורה, שאומר למערכת עד כאן, הניסיונות של המערכת להציע לו חיים קלים ולמצוא פתרון דרך קבן או דרך שיטות אחרות של העמדת פנים לא מקובלות עליו. נתן אינו מוכן ללכת לקבן או להשתחרר על רקע נפשי, ולכן משלם מחיר של מאסר מתמשך. לפני כניסתו לכלא כתב, לנו כאזרחים, כבני אדם, יש חובה מוסרית לסרב למשחק הציני הזה. תודה נתן על ההזדמנות שאתה נותן לנו להתכנס ולזכור את הכוח שיש להתנגדות אזרחית, את הכוח שיש בך להציב גבולות לכיבוש המכוער, היום הלא אנושי, הלא דמוקרטי, שלא הכל אבוד.